טוב, היום אנחנו נדבר בעזרת השם על התורה שאנחנו לומדים אותה בחודש אלול, תורה ו', ורבי נתן יסביר לנו כאן עניין קדושת שבת, כן? יסביר כאן רבי נתן, וזה בחינת עוצם נוראות נשגבות קדושת שבת, כי מבואר שם שתשובה הוא בחינת שבת. שבת, המהות של שבת זה תשובה. לכן שמע, שבת, מלשון בשבת עד השם אלוקיך, כן? שזה הבחינה של שבת. בשבת עד השם אלוקיך, כי לעתיד יהיה יום שכולו שבת. זאת אומרת, עכשיו אנחנו נמצאים... עכשיו אנחנו נמצאים בששת ימי החול, שזה 6,000 שנה. שזה 6 מצבים, כשר, פסול, טמא, טהור, מותר, אסור, כן? ואדם עושה תשובה עכשיו, פעם הוא כשר, פעם הוא פסול, פעם הוא טמא, פעם הוא טהור, פעם הוא מותר, פעם הוא אסור. אז זו תשובה שאדם עושה על המעשים שלו. ובאלף השביעי, שזה בחינת שבת, התשובה לא תהיה על מעשים רעים, התשובה תהיה על ההשגה שהשגנו, הכרנו את השם, נעשה איזו תשובה, וכל פעם נזכה לדעת כמה השם יתברך יותר ויותר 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 גדול, שזה בעצם תשובה על ההשגה שלו. על ההשגה הקודמת. 6 שנים? מה? על 6 שנים שהוא עבר? משהו השיג גם בתוך האלף השביעי, גם בתוך האלף השביעי תהיה השגה, כן? כן? גם בתוך האלף שביעי אנחנו מכירים את השם יתברך, ואז אנחנו מתוודעים למשהו יותר גדול. בכל פעם אנחנו מכירים אותו יותר ויותר ויותר ויותר, וכל פעם שאנחנו מכירים אותו יותר, אנחנו עושים תשובה לתשובה הקודמת. התשובה הזאת היא כבר עכשיו, הצדיק עושה אותה. כן? הצדיק הוא מצד עצמו לא חטא, אבל בכל זאת הוא הבעל תשובה הגדול, הוא הבעלים של התשובה, והוא עושה תשובה עבורנו. כל פעם הוא שב בתשובה על ההשגה הקודמת, ובכוח זה הוא נותן לנו את הכוח לשוב בתשובה, גם אם נפלנו 1,000,000 פעם ויותר, תתחיל מחדש. למה? כי יש רחמים של השם יתברך אינסופיים, ואתה יכול כל פעם להתחיל מחדש. אז בעצם יוצא מפה שיש פה, אנחנו נקרא לזה עובדים בעבודת צוות. הצדיק משיג עבורנו רחמים, והוא נותן לנו את הכוח כל פעם לשוב מחדש בתשובה. וזה בעצם להמשיך את קדושת שבת לתוך 6 ימי החול. עכשיו, מבחינת תאריך, אנחנו נמצאים עכשיו בסוף האלף השישי, כן? וכידוע שיש מצווה להוסיף מחול על הקודש, כן? זאת אומרת, אנחנו צריכים עכשיו כבר... ולכן התורה הזו של רבנו כבר התגלתה בסוף האלף השישי, כן? שבעצם לכאורה שייכת לאלף השביעי. למרות זאת, זה מתגלה כבר עכשיו, כי יש עניין של להקדים מחול על הקודש. וגם אנחנו זוכים לטעום מהתורה הזאת. ידוע שביום שישי אנחנו... יש עניין לטעום מהתבשילי השבת. טועמי החיים זכו, נכון? אז כבר זה שאנחנו טועמים מזה, כן? נותן לנו לטעום מה... בואו תטעמו מתבשילי השבת. כמובן שזה יקרה באלף השביעי בעיקר, כן? אבל כבר עכשיו אנחנו יכולים לטעום מזה, וכבר עכשיו אפשר להמשיך את הקדושה הזאת ולהוסיף מן החול על הקודש. וזה נאמר, באשת חיל, כן? בתקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. מי זה האשת חיל? הצדיק הוא האשת חיל. הוא קם בעוד לילה, מה זה בעוד לילה? שעדיין אנחנו בגלות. ונותן לנו טרף, מה זה טרף? זה מזון, נותן לנו לחם, נותן לנו דעת. למי? ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה, למקורבים שלו. מי שמתקרב אליו, הוא נותן לו כבר מהתורה הזאת שנקראת אורייתא דעתיקא סתימא, כמו שאנחנו נראה, כן? כן, אז מבואר שם שתשובה הוא בחינת שבת, בחינת ושבת עד השם אלוקיך. מה זה ושבת עד השם אלוקיך? בואו ננסה להבין את זה. מה פירוש ושבת עד השם אלוקיך? כשמדברים על תשובה, זה לא הכוונה רק להפוך מחילוני דתי, כן? יש פה משהו מעבר לזה. זה לשוב ולהיכלל חזרה בשם יתברך,
כמו שהיינו לפני הבריאה. הרי לפני הבריאה באיזה מצב היינו? אחדות, נכון? לא היה שום מבדל בינינו ובינו. היינו מאוחדים איתו לגמרי. עכשיו, גם אם אתה מקיים את רצונו, אבל לא התאחדת איתו, עדיין לא שבת בתשובה. מה זה לשוב בתשובה? זה לשוב למצב הזה, כן? עכשיו, כל יהודי ויהודי הוא שייך לקומת השכינה, הוא שייך לאיבר של השכינה, הוא שייך למקום מסוים. אם נמשיל את זה לתמונת פאזל, אז כל אחד ואחד מאיתנו לקח ממקום מסוים. אז לשוב בתשובה זה לשוב לאותו מקום מיוחד שלך. אז למה זה עד? אני יכול להגיד, לשבת אל השם אלוקיך. למה עד? שאתה צריך לשוב עד השם. עד זה כאילו יש... לא, לא, עד זה לא... יש מושג של עד ולא עד בכלל, ויש עד ועד בכלל, כן? אז העד הוא כולל. למשל, אתה מכיר את המושג, בדרך כלל בעברית משתמשים על עד ועד בכלל. תבוא עד הבית, כן? אז הכוונה, יש בזה שני דברים. תגיע עד הבית שלי. יכול להיות עד לפני הבית, או עד לתוך הבית, תבין? לפני הבית זה עד ולא עד בכלל. עד לא, הוא לא בכלל, מה שאמרתי לך. עד ועד בכלל, זאת אומרת, גם העד שאמרתי לך זה כולל, כן? אז פה במקרה הזה, כמו שאמרנו, זה ושבת עד השם אלוקיך, זה להיכלל איתו, זה אחד. הדבר שני, כמה שאתה נכלל בו, אתה בעצם מגלה... שעוד לא הגעת, אבל אתה כל הזמן, אתה נכנס למין חיפוש חדש, וזה מה שנאמר, דרשו השם בעוזו, בקשו פניו תמיד. צריכים תמיד לבקש את פניו. מה זה לבקש את פניו? לבקש את הפנימיות שלו, כן? להכיר אותו מחדש. אז האלף השביעי זה לא מין הגעה למקום מסוים, זהו, הגעתי ומכאן ואילך אני נעצר, בתוך ההגעה הזאת אני ממשיך לחפש. אז לכן, זה עד השם אלוקיך, הוא סובל פה את שני הפירושים. זה עד הגעת, ועם זאת, לא הגעת. כי אתה ממשיך לחפש, אתה מבין? לכן, זה דווקא מדויק מלשבת עד השם אלוקיך, ולא אל השם אלוקיך, או להשם אלוקיך, אלא עד. טוב. כי לעתיד יהיה יום שכולו שבת, בחינת כולו תשובה, שיבואו בכל פעם על השגות יתרות, בהשגת הלוקותו יתברך, בזה ישובו על השגתם הראשונה, שזהו בחינת עבודת הצדיקים הגדולים, גם בעולם הזה. שאף על פי שכבר זיקחו עצמם בתכלית הזכות והצחות, וגם עשו תשובה גמורה, אפילו על מה שלא חתו. אף על פי כן, עדיין הם עושים תשובה בכל פעם על השגה הראשונה, ומבואר שם ששאר העולם הם צריכים בוודאי לעשות תשובה תמיד. כן, אז עכשיו תשובה על תשובה, יש בזה שני מושגים. יש תשובה על תשובה שהצדיק עושה שהוא שב על השגתו הראשונה, אבל אצלנו זה לא תשובה על תשובה, אצלנו זה תשובה על מעשים רעים שעשינו, נכון? עכשיו, עשית מעשה רע ושבת בזה בתשובה. אז יכול להיות שאיך ששבת בתשובה, הצורה ששבת בתשובה, לא הייתה כראוי. כן? לא הייתה כראוי. זה לא היה, אמרת, חטאתי, הבאתי, פשעתי, כמו... אתה צחוק. עכשיו, ואדם מגיע להכרה יותר גדולה, אומר, בואי נעזר, פדיחות, איך אמרתי? איך אומר, חטאתי, הבאתי, פשעתי? ואז הוא שב שוב על אותו עבוד, הוא שב עוד פעם, עושה שידור חוזר, מה שנקרא, כן? וזה תשובה על תשובה. זה פירוש אחד של תשובה על תשובה, כמו שאנחנו נראה כאן, וגם עצם זה שאדם... כל הזמן מוכן לשוב בתשובה, למרות שהוא נפל מיליון ואחת פעמים, או איבד את המספר כבר, כן? הוא כבר איבד את החשבון, והוא מתחיל מחדש. מתחיל מחדש, אין לו שום בעיה. כל יום הוא מתחיל מחדש. מה? זה לא שזה מצטרף. כל יום התחלות חדשות כל הזמן. טוב, בפה זה מאוד יפה להגיד. השאלה אם הוא עושה את זה. השאלה אם הוא עושה את זה. כי אפילו כשהוא אומר חטאתי, אנחנו יודעים לדרוש דרשות ולדבר, אבל הוא תכלס בשטח, שעובר על המון שעובר עליו, אתה רואה את הבן אדם על הקרשים לא יכול לקום. מה קרה? מה קרה? כשאין לך את ההתקרבות לצדיק, אז אין מי שייתן לך ברגליים הרוחניות שלך חיות. אז הבן אדם נמצא במצב שיתוק. רוב העולם, הרגליים הרוחניות שלהם משותקות. למה? כי כשהוא עולה,
אז נדמה לו שאין מה לעלות יותר. זהו, הגעתי. הגעתי. סיימתי. מה סיימת? מה סיימת? סיימת להכיר את השם? וכי סיימת להכיר את השם? השם יתברך, זה אין סוף. אז ודאי, זה מה שרבנו בא ואומר, אם משק שמיים שם אתה. כאשר אתה עולה, תדע לך, שם אתה, יש עוד ועוד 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 ועוד. ואל תעצר, אז הוא מכניס בך בעצם, ברגליים הרוחניות שלך מכניס בהם, את החיות להמשיך ללכת. שזה נקרא, בקי בהלכה, בקי בהליכה, בקי ברצו, בקי בשוב. מה בזה בשוב? שעכשיו אדם נפל לאן שנפל חס ושלום. אז מה קורה לו שם? הוא נתקע שם, הוא אומר, זהו, מצב, מקום הזה, אין מה לעשות. בא רבן אומר, נו הזמן, גם פה אין עבודת השם? גם פה יש עבודת השם. עבודת השם לא נגמרת ב... כן. יש את הסיפור הידוע שרבנו סיפר עם, עם אותו בן מלך שהשתגע, אני חושב שתרנגול הודו, כן? מכירים אותו, כן? ביצור, הוא התפשט, התפשט, ירד מתחת לשולחן, והוא התעקש שהוא תרנגול הודו. באים אליו הרופאים, מסבירים לו שהוא לא תרנגול הודו, זה טעות, הוא בשלו, אני תרנגול הודו. טוב. מגיע אליו חכם, מגיע איזה חכם אחד המלך, אומר לו, תשמע, אני מוכן לרפא את הבן שלך, מה עשה החכם? גם הוא התפשט לרום, ירד מתחת לשולחן. שואל אותו, בן מלך, מי אתה? שואל אותו, ומי אתה? יהודי הרי עונה בשאלה. אמר לו, אני תרנגול הודו. אומר לו, גם אני. גם אני, נעים מאוד. טוב, יפה, אוכלים, עצמות, קליפות, שטויות. קיצור, אחרי כמה ימים אמר לו, מי אמר שתרנגול הודו צריך להיות בלי חולצה? כתוב בשום מקום, לא. רמה זה משרתים, לבשו חולצות. אחרי כמה ימים אמר, מי אמר שצריך להיות בלי מכנסיים? מי אמר שצריך להיות בלי נעליים? בלי וכו' וכו'. אחר אמר לו, ומי אמר שהוא צריך לאכול דווקא עצמות וקליפות, ואם הוא יאכל מאכל לאדם טובים, לכן הוא הפסיק להיות תרנגול הודו? זה מה ש... והתחיל לאכול מאכל לאדם. אבל לא היה בחוכמס, לא רק. אחר כך אמר לו, אחר כך... זה חוכמס כנראה. לא חוכמס, זה בחוכמה. אחר כך אמר לו, ומי אמר שהוא צריך להיות מתחת לשולחן, ומה אם יהיה יושב ליד השולחן? כל הרופאים האלו, זה כל מיני תלמידי חכמים בדור שלנו, כמו שהזוהר אומר, שיבואו בדור שלנו כל מיני צדיקים, תלמידי חכמים ינסו לרפא את הדור שלנו, ואף אחד לא יודע אפילו את המחלה שלנו, מה שנקרא. אבל שורש הבעיה מתחילה בזה, שקודם כל הם לא יורדים אלינו. כן? ומה הם מגלים לך? תשמע, מתחת לשולחן אין, אין, אין מה לעשות שם. אין עבודת השם מתחת לשולחן. מה זה מתחת לשולחן? זה המתחת לשולחן ארוך. כלומר, יש מה שנקרא מינימום יהדות, שזה שולחן ארוך. ואם אתה עכשיו לא מקיים את זה, אתה מתחת לשולחן, ושם אין עבודת השם, אין מה. אתה חייב לשבת ליד השולחן, ואז אפשר להתחיל לדבר איתך. כן? אז קודם כל, הם לא יורדים אליך. דבר שני, מנסים להרים אותו ממצב בהמי למצב של אהדם, להיות בן מלך. זה לא... זה חייב לבוא בשלבים, כן? בא הצדיק ומגלה לך, תדע לך, עבודת השם מתחילה לא רק בשולחן ארוך, אלא גם השולחן ארוך עצמו, אנחנו מצווים לעזות גם מעבר לשולחן ארוך. מה זה חסידות? אקסטרה. האקסטרה הזה בא רבנו ומגלה גילוי עצום. האקסטרה הזה הוא גם לא כלפי מעלה, גם כלפי מטה. עבודת השם היא בכל מקום. גם אם נפלת מתחת השולחן ארוך, גם שם אתה מצווה לעבוד את השם. אתה לא פטור. מה זאת אומרת? תעשה את מה שאתה יכול. תחזיק לפחות מעמד שלא ליפול יותר. אל תיסוג אחורנית. כן? זה כבר עבודת השם. אם אתה יכול עכשיו להתחיל להתרומם מהמקום שלך, מעולה. למרות שההתרוממות שלך היא באה לידי ביטוי בתוך מסגרת שהיא מתחת לשולחן. איך אמר רבנו, העולם אומרים שאם אדם כבר אוכל חזיר, אז שינטוף לו השומן על הזקן. ואני אומר שאם הוא כבר אוכל חזיר, לפחות שלא ינטוף לו השומן על הזקן. מה זאת אומרת? העולם אומרים, אם אתה כבר נמצא במדרגה כזאת, אז איך אומרים? כבר אתה עושה עבירות כאלו חמורות, אז יאללה. חלטה לך רע, מה שנקרא, תעשה את זה עם כל עם כל הענאה, מה שנקרא. הבן אומר, אתה לא יכול להתגבר על זה, בסדר. וזה אתה אנוס.
אבל לפחות לעשות את המינימום, אתה יכול לאכול את זה קצת בפחות הנאה, מה שנקרא, אתה יכול לעשות. יפה, זו עבודת השם שלך. ואז תתחיל לעבוד השם מהמקום שבו, מאיפה שאתה כן יכול לעשות. מה עושה יונה הנביא? הוא אומר, מבטן שאול שיבעתי שמעת קולי. איפה נמצא? בבטן של השאול, מה הוא עושה שם? מה הוא עושה שם? מה שיכול, נמצא את השם. אמרתי, ניגש עם את פניך, אך אוסיף להביט לך על קודשך. אני מביט, אני משתוקק, אני עושה משהו. אז בעצם רבנו נותן כוח לרגליים הרוחניות שלנו, גם בשוב. גם בשוב אל תתקע, גם בשוב אל תישאר על הקרשים. תנסה להרים את עצמך, תנסה להתרומם. אז הוא מכניס בנו חיות ברגליים, כמו שאמרנו, גם בעלייה וגם בירידה. זה בקי ברצו, בקי בשוב, בקי בעייל, בקי בנפיק. מה זה עייל? כניסה. מה זה נפיק? כשאתה נכנס לקדושה, או שהוציאו אותך מן הקדושה, אני אומר בכוונה שהוציאו אותך מן הקדושה, כי חלילה וחס אסור לצאת, אבל אדם מוצא את עצמו שהוציא אותו מן הקדושה, אתה צריך לדעת איך להיכנס, וגם איך לקבל את היציאה, איך להתייחס ליציאה. משל למה זה דומה? זה אחד הזמין אותו לארמון המלך, קיבל הזמנה, ביקור בארמון המלך, הוא מבסוט, חבל על הזמן. כבר הודיע לכל החברים שלו שיש לו ביקור בארמון המלך. התקלח, הסתדר, לבש את החליפה הכי יפה שלו, התבשם, בא מבסוט עם חיוך מאוזן לאוזן, מזל שיש אוזניים שעצרו את החיוך, מבסוט, חבל על הזמן, נכנס לארמון המלך, הוא עושה לחבר, צלם אותי. אתה יכול לצלם אותי? אחרי רבע שעה מגיעים השומרים, מודיעים לו, אדוני, הביקור נגמר. הוא אומר, מה זאת אומרת נגמר? אומרים לו, זאת אומרת שהביקור נגמר ואתה צריך לצאת. הוא אומר, אבל האמת שאני דווקא מוצא חן בעיניי. איך אומרים, פה יושב כי הביטיה. אני לא יוצא. השומרים מבינים שיש להם פה עסקים הזה עם פונטן. באים איזה שני רולות כאלה, תופסים אותו ככה, לוקחים אותו עם הרגליים באוויר וטרח, זורקים אותו החוצה, או בעצבים, תורק את הדלת, אומר, עכשיו גם תרצו, אני לא יבוא. זאת אומרת, אם עכשיו אתה להיכנס לארמון, נכנסת בשמחה. כשהוציאו אותך מן הארמון, איך יצאת? איך יצאת משם? אם זה רצון המלך שתיכנס, עכשיו רצון המלך שתצא. מה הבעיה? אתה רוצה להמליך את המלך או להמליך את עצמך? אתה אומר, אנא אמלוך. את מי אתה ממליך? אז פה נמדד לאדם. לכן הזוהר הקדוש אומר שמאן דעיל ולא נפיק, כתב לדו לא יפרה. כלומר, מי שיודע להיכנס ולא יודע איך לצאת, היה יותר טוב שלא נכנסת בכלל. כן? אם אתה לא יודע איך יוצאים. כשאתה יוצא, אל תתרוק את הדלת. כשאתה יוצא, אם אתה בעצבות, זה סימן שתרקת את הדלת. לכן רבנו בא ואומר לך שצריך, כשישמע ביזיונו, ידום וישתוק. שתיקה היא בפה. דמימה? כלומר, אם יש לך עכשיו טענות, זה נקרא שתיקה רועמת, אז אתה לא שותק. יש לך טענות. אתם מכירים את הרוטוויילר, לא נובח. לא תמושך. אבל הוא רואה את הגנב, יורד, אתה רואה, הוא רואה את הגנב, ככה מטפס. חכה לו, בשקט. ואז הוא יורד. חושף שיניים. אתה מבין, אל תהיה רוטוויילר. תספר בדיחה עליך, איזה גנב אחד נכנס לווילה בסביון. בקיצור, הוא שומע, אני רואה אותך, וגם דוד בן יוכבד רואים אותך. הוא מחפש, איזה מי מדבר פה. אני רואה אותך, וגם דוד בן יוכבד רואים אותך. פתאום רואה תוכי מדבר, אומר לו, זה אתה? אומר לו, כן. אמר לו, איך קוראים לך? עושה לו נבוכדנצר. נבוכדנצר, איזה שם זה לתוכי מדבר? אמר לו, ואיזה שם זה דוד ויוכבד לשני רוטוויילרים ענקים? אתה מבין, אז הם מחכים לו בשקל, הוא לא נובח. אבל הוא נושך. אתה מבין? אז שתיקה כזאת ששתקת בפה,
אבל לא בלב, זה לא השתיקה האמיתית. השתיקה האמיתית זה שאין לי שום טענה. אני מקבל את מה שנעשה איתי, ואני מקבל את זה באהבה גמורה, ואני מבין שזה רצון השם, ואם זה רצון השם, אם זה רצון השם, ישתבח שמו לעד. ומה עליי לעשות? לעשות את שלי עכשיו. אז קודם כל תדע איך יוצאים, כשמוציאים אותך, ואחרי שהוציאו אותך, כן? יש לך עבודה פה. יש לך עבודה בירידה. מה העבודה בירידה? כמו שאמרנו. תעשה את מה שאתה יכול, תחזיק מעמד לא ליפול יותר, וזה נקרא בקי בהלכה, פירוש בהליכה. אבל זה דברים כלליים, להחזיק, להיות בשוב ולהחזיק מעמד. רבינו מדבר גם על כל הנושא של הברית והשמירה. נכון. זה דברים הרבה מעל השולחן. נכון. איך אותו אדם שרק מתחיל להתערב, נמצא בשוב, איך הוא, איזה יחידה של הצדיק? אמרת שמירת הברית. יפה, שמירת הברית. אנחנו מבינים מושג שמירת הברית מהשולחן ומעלה. הזכרת את דווקא דוגמה טובה, שמירת הברית. קודם כל, מה פירוש המושג ברית? היום אתם מתענית דיבור כולכם. שלום. או החום, מה? הסכם שלום, הסכם. קשר. קשר, זה ברית, נכון? רבנו בא ואומר לך, איך אומרים? שמור על קשר. זה שמירת הברית. שמירה על קשר זה לא רק כאשר אני נמצא מהשולחן ומעלה. גם אם נפלתי מתחת לשולחן, כמו שאמרנו, גם שם אומר השם, תשמור איתי על קשר. גם אם נפלת, חס ושלום, אני שוב מזכיר חס ושלום, כי חס ושלום שאדם לא ילמד מזה שיקח, כן, מותר, זה רק מדובר בדיעבד, שהוא עשה את ההשתדלות שלו, בכל זאת, קרה לו מה שקרה לו. אז מה קורה? בן אדם עכשיו אומר, טוב, פה כבר אין קשר. פה אין תקשורות. מה זה תקשורות? גם פה יש קשר. נו, אז מה? אז מה? אז אתה נמצא עכשיו מתחת לזה, פגמת, נו, אז מה? אבל אם אני פה שומר על הקשר, אז בעצם יש, אני עדיין שייך לשמירת הברית. כן? אז כמו שאתה מבין ששמירת הברית מתחילה, איפה מתחילה שמירת הברית? מהמקום הכי, מהמקום שלך, ואיפה הוא יכול להיות? במקום הכי מתונף שיכול להיות, והציע שאול הנקה, אתה יודע מה זה והציע שאול? מה פירוש המושג והציע שאול? מה זה הציע? ירדתי. מה? מציע יורד בשאול. מציע. מה זה מציע? שוכב. נמצא בבשאול. מכין. כשהאדם עכשיו הולך לישון, מציע את המיטה. הוא מציע לו את המיטה. ככה אתם מפרשים. זה נשאר איך זה מצחיק, אבל ככה כתוב. יש אחד שנמצא בשאול תחתיות, אבל הוא מרגיש רע. כמו, תשים אותו עכשיו על מזרון של פקיר הודי, מסמר, מלא מסמר, וואח, תן לו רק לזה. מציע, נוע טוב לך כשאתה נמצא. אומר לך, גם אם הגעת למצב, שהכנת את השאול תחתיות שיהיה לך שם נוח וכיף, גם במצב הזה, גם במצב הזה, אם רק תרצה, תוכל לצאת מהמצב הזה. תוכל לעבוד את השם גם במקום הזה, כן? תוכל לעבוד את השם גם במקום הזה. והציע שאול הנקה. תוכל למצוא את השם במקום הזה. זה נקרא והציע שאול הנקה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על הנפילה הכי גדולה שיכולה להיות. זה והציע שאול. זה ממש איך שאומרים, לעשות את, להכין את עצמי לעבירה בצורה הכי טובה, וגם שם אם תרצה להתעורר, תוכל להתעורר מהמקום הזה. בואו נלקחנו את המקום הכי גרוע שיכול להיות. במשק שמיים שאני עכשיו הגעתי למדרגות, גבעות ורמות, כן? הגעתי למדרגות כאלו גבוהות, שנראה לי שאין למעלה מזה. מה זה אין למעלה מזה? השם מטבח זה אין סוף. השם מטבח הוא אין סוף. כן? יש מעבר, כן? רבנו שהגיע למדרגות שאי אפשר בסרט אנושי להבין אותם, יכל אחרי שגילה גילויים נפלאים, לשאול שאלה איך זוכים להיות יהודי? על עצמו, ובשיא הרצינות. כאילו מדובר על גוי שרוצה עכשיו להתגייר, אין לו מושג איך מתחילים את הדרך. כן? איך אנחנו מבינים את זה? כי דווקא בערך גדולתו התברך, הוא מבין כמה השם התברך הוא גדול ואין סופים. הוא מבין שלא התחלתי בכלל, אז אני מתחיל מחדש לחפש.
אבל שוב, זה הכל תלוי בבחירה שלנו. אני יכול להחליט שזהו, סיימתי, ואני נתקע שם. כמו שאמרנו, העלייה גרמה לו להיתקע ולקבל מה שנקרא שיתוק ברגליים הרוחניות שלו, והוא הפסיק ללכת, או הירידה גרמה לו שיתוק. לכן זה נקרא בקי בהלכה, בהלכה משון, בהליכה. להיות בקי בהליכה. עכשיו, מה פירוש המושג בקי? המילה, הלשון של רבנו נורא מדויקת. מה זה בקי? בקי זה אחד שיש לו פרקטיקה מעשית, אבל לא עשה את הפעולה פעם, פעמיים, שלוש, עשר. הוא עשה את זה אלפי פעמים. כמו נהג חדש או נהג מנוסה, 20 שנה על הכביש. בקי זה מיומן. מיומן זה אחד שיש לו פרקטיקה. אדם ש... כל דבר שאנחנו עושים, בכל דבר, כן? אם תעשה, אדם לומד לנגן, כן? אתה יכול ללמוד לנגן את השיר, כמה שנגן אותו יותר ויותר, תהיה יותר בקי בו. אדם לומד נהיגה, אדם לומד עכשיו רפואה, כן? אדם לומד מנתח, כן? יש מנתח סטאז'ר, או מנתח בכיר, שהוא כבר עשרות שנים, עברו בתחת הידיים שלו אלפי מנותחים. אז הוא בקי. אז את הבקיות הזאת לא מקבלים אותה מתוך... את הבקיות הזאת לא מקבלים אותה מהספרים. זה לא בקיות שמקבלים מהספרים. מתרגול. מתרגול. מלעבור על הבשר, מה שנקרא. אם אתה עובר את זה על הבשר שלך, כן? אז אתה הופך להיות בקי. זה מה שדיברנו בפעם שעברה. יסוד מאוד מאוד חשוב, כן? זכרנו את המעשה עם אלישע, כן? ששלח את גחזי להחיות את המת. אז אמר לו, חגור מותניך וככה משענתי, כן? ויעבור אלישע לפניהם, ויעבור לפניהם, ואז הוא ישים את המשענת על פני הנער, ואין קול ואין קשב. מספר על מה זה ויעבור לפניהם? מה זה ויעבור? דרשו חז"ל שהוא עבר על דברי הנביא. הנביא ציווה עליו לא לומר שלום ולא לזה. מה הוא עשה? אדרבה, דיבר עם כל אחד. ולא רק זה, לפניהם, מה הוא עשה? הוא היה שואל כל אחד ואחד. אתה מאמין שהמשענת הזאת תחיה את המת? אתה מאמין שזה יחיה את המת? כן? זה היה כצחוק בעיניו. ככה הלשון של המדרש בפרקי רבי אליעזר. פרקי רבי ב'. לעומת זאת, יש מדרש במחילתא פרשת עמלק, שכתוב שם לכאורה, בדיוק ההפך, שהוא לקח את המטה, לקח את המשענת, ושאלו אותו, גחזי, לאן אתה הולך? אמר להם, לחיות את המת. שאלו אותו, השם ממיתו מחיה? אמר להם, גם רבים ממיתו מחיה. אז אנחנו רואים שלא רק שלא צחק מזה, אתה האמין כל כך, ואלישע, מה קרה פה? מה קרה כאן? התשובה היא כזאת. אנחנו נדייק בלשון הפסוק, אז מה אומר לו? חגור מותניך וככה משענתי. מה זה חגור מותניך? תאמין בעצמך. זה מה שרבנו אומר בתורה ז' תניאנה, כן? שהבעל חוגר מותניו נגד אשתו, ומקבל על עצמו, מתחייב, אנא במימר, בסדר, נשמע, יעזון, מפרנס, וכו' וכו', וגם מתחייב בשבועה, בתקיעת כף. עם עדים, הוא חותם, זה לא, זה רציני. שואל את השאלה, על מה בונית? על מה אתה בונה? כמו התימני שרצה את חתן עם בת של המרוקאי, שואל אותו המרוקאי, מה המקצוע שלך? אומר לו, אני קבלן. שואל אותו, איפה אתה בונה? אומר לו, אני בונה עליך. אתה שואל אותו, איך אתה עכשיו מתחייב? אתמול אמרת לי שאין לך לקנות כובע. עכשיו, יש לך חשבון בבנק? לא. יש לך חסכונות? לא. יש לך חשבון בשוויץ? לא. יש לך נדלות באמריקה? גם לא. מקצוע? גם לא. אז מה, איך אתה מתחייב? נשבע, תוקעת כף. תגיד בלי נדר, אני אשתדל. אם יהיה, למה לא? כיף. מה שיש לי אני אתן. ואיך אתה לוקח אחריות? אלא בזה שהוא חוגר מותניו, הוא מאמין שהשם ישלח לו שפע, הוא ציווה עליי להתחתן, אז הוא יתן לי גם שפע. וזה שהוא מאמין וחוגר מותניו, על ידי זה הוא הופך להיות איש חיל. מה זה איש חיל? איש מוצלח. אז זה שהאדם הוא לא איש מוצלח, ואיך אומרים, הוא... המזל שלו נחס, ולא... זה תלוי במי? תלוי בו בעצמו, כי הוא לא מאמין בעצמו. גחזי,
היה לא כזה צדיק, כידוע. היה אותו בעיות, גם לקח מן האמן את השוחד, במרמה. הרי אלישע לא רצה לקחת כלום על איזשהו מפות המצרת. אז הלך, רץ אחריו, אמר לו, תשמע, הוא התחרט והוא מוכן לקבל כיכר כסף וחמש מלות. ולקח אותו. לקח את זה כאן לעצמו. היה לו, אז היה לו, כן? גם היה לתו עבד ממון, וגם חזן מספרים שבאה השונמית, אז הוא ניגש להודפה, להודפה זה נוטריקון בהוד יופייה שהוא דחפת בחזה, מספרים חזן שהוא היה, היה לו תאוות ניאוף. ואם אנחנו מדייקים שם בפסוקים, תכף אחרי שהוא הודף אותה, אלישע שולח אותו להחיות את המת. אתם חושבים שאלישע לא ידע מכל הסיפור? היא ידעה טוב מאוד, אם יש לו עסק. אז מה אתה שולח כזה תלמיד לאחיות מת? איך אתה שולח אותו לאחיות מת? תראה איך הוא נראה. מה הוא אמר לו? חגור מותניך, תאמין בעצמך, וכך משענתי. מה זה משענתי? מה זו המשענת של אלישע? הוא נשען על מה הוא נשען? הוא נשען על הרחמים האינסופיים של השם יתברך. על זה אני נשען. תיקח את המשענת הזו שלי, ותסמוך על הכוח שלי, אז אני יכול לתקן אותך, ויהיה לך את הכוח לחיות מתים. אבל מה? גחזי, האמין ברבו, הוא אמר, רבי מחיה מתים. במה הוא לא האמין? הוא לא האמין בעצמו. הוא לא, מה? לכן הוא היה שואל, אתה אמין שהמשענת הזאת תחיה את המת? אתה מאמין שההישענות שלי על הצדיק, יש לה את הכוח לחיות מתים? אתה מאמין שזה יכול להיות? הוא כן, הוא ודאי, אין לי ספק בזה. אבל אני מכיר את עצמי, מה שנקרא, כן? זה נקרא ענבה פסולה. אתה נכון, אתה גרוע, נו, אז מה? אז השם יתברך בשביל זה לא יכול, כן? הוא לא מספיק ענב בשביל שגם אתה תוכל, כן? אז פה אנחנו בעצם מגבילים את מה? את הגדולה, את הרחמים של השם, את הגדולה של השם. לכן הוא אומר לו, חגור מותיך בכך משנתי וכו'. ועל זה אומרים חז"ל, שעתידים, עתיד לבוא, כן? עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים. דיברנו כך שזקן, זה נקרא זה קנה חוכמה. לקנות את החוכמה של רבנו, לקנות את הדעת הזאת, זה לא כמו שאמרנו עכשיו, אוקיי, אני למדתי את זה, הבנתי את זה, מכיר את זה, אני יודע איפה זה כתוב. זה להתנסות עם זה. זה נקרא זקן, זה קנה חוכמה. כן, שהוא קנה את זה, איך קונים את זה? עם הרבה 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 ניסיונות, איך אומר רבי נתן? באלפים ורבבות של עליות וירידות. ככה אתה נהיה בקי. אז עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו, מה זה משענתו? זה תלוי כמה נשענת על הצדיק, ועל כוחו של הצדיק כמה נשענת, אז ככה נבנתה לך משענת. ואיתה אתה תוכל להחיות מתים, אומר הזוהר, מה זה להחיות מתים? להחיות את הרשעים. שנקראים מתים, לחזק אותם. יהיה לך באמת דיבורים של התחזקות, שתוכל להחיות אותם. למה? כי אתה נבנתה לך משענת. כן, אז כמו שאנחנו רואים פה, יש פה עניין של להיות בקי, להיות מיומן. זה לא מספיק, זה לא מספיק עכשיו ל... אוקיי, הבנתי איפה זה כתוב, אני יודע מה עושים עם זה, וזהו זה. אלא באמת, להתנסות עם זה. כמו שאמרנו, רישיון נהיגה, מורה לנהיגה יכול לתת לך רישיון נהיגה. יכול לתת לך. לתת ניסיון, זה רק אתה והכביש. אבל אתה לבד עם הכביש. אם יישב לצדך מורה לנהיגה, כל הזמן שאתה נוהג, לא שווה כלום. למה? אתה סומך עליו. אתה בוא נ... אתה צריך להיות לבד עם הכביש, להתמודד לבד. כן? אז רבנו מצד אחד מלמד אותנו את הדעת הזאת, ומצד שני, שולח אותך להתמודד לבד. שולח אותך ואתה עובר עליות וירידות. ובכל העליות והירידות האלו, אם אתה תזכה להישען על כוחו של הצדיק, כמו שרבנו הזהיר אותנו בפירוש, שמחו על כוחי הגדול, רבי נתן אומר שזו גם האזהרה וזו גם הבטחה. זה מבטיח לך, שמחו על כוחי הגדול, וגם מזהיר אותך, תסמוך עליי. כן? תישען עליי. זה גם מה שאומר לו, לשאל על גחזי. כך משענתי, תישען עליי, תישען עליי. כי המשענת של אלישע זה הרחמים האינסופיים, אז בוא תישען. בוא תישען על זה. תישען על זה.
כן? תשבור לו את זה. מה? תשבור לו את הכי טוב. איך הבעל דבר לא אוהב את הדיבורים האלו? משהו. אני ראה, תלמד לזרוק אותי. אף אחד אני אזרוק אותו. לא, בלבולים מפה בדדה חדשה. 400 אס-אמסים. למה? שהוא פחד מזה. אבל דווקא מתוך הבלבולים אדם צריך לדעת, להבין איזה ערך יש לזה. כן? אז זה מה שאומר כאן רבי נתן, ויש שם מה שכתוב שצריך להיות בקיא בהלכה מי שרוצה לשוב. אז בעיקר התשובה, אומר רבנו, זה כשישמע ביזיונו, ידום וישתוק. מה זה ישמע ביזיונו? שיתבזה, שיבזו אותו. למה כשישמע ביזיונו? מה זה ישמע ביזיונו הזה? מה פה שמושג ישמע? יראה, מה, למה זה פה ישמע? המושג ישמע פירושו יבין. שחזל אומרים, שמע ישראל. מה זה שמע ישראל? בכל לשון שאתה שומע. מה זה שואל לשון שאתה שומע? אני למשל שומע כל השפות. אם אני שומע סינית, זה מה שאני שומע סינית? אני שומע צלילים. אם אני לא מבין את המשמעות, זה לא נקרא שמיעה. שמיעה, פירוש הדבר, הבנה. בכל לשון שאתה מבין. אם אתה מבין סינית, אתה יכול לקרוא קריאת שמע בסינית. אבל אם אתה לא מבין סינית, כן, ואני אכתוב לך עכשיו בסינית את ה... איך להגות את זה, ואתה סתם תגיד צלילים, ואתה לא מבין מה שאתה אומר, אתה לא יוצא את זה חובה. כן? אז לכן שמע ישראל בכל לשון שאתה שומע. בכל לשון שאתה מבין, כן? אז שמע זה פירושו קבל והבן, זה הבנה. וההבנה, בעיקר ההבנה היא בלב. ולא נתן לכם השם לוחם לב לדעת, כן? הלב מבין. כלומר, שאני מבין את הביזיון שלי, מצד אחד, אני מבין את זה, כי שוטה לא מבין, אין שוטה נפגע. הוא לא מבין, זה לא... חטא, לא חטא, לא, זה לא בעין מזיין אצלו, זה... כן? הוא בהמה, בהמה לא נפגע, כן? אז הוא לא נפגע, אין לו דעת להיפגע, אין לו דעת להבין. ומצד שני, ידום וישתוק. איך ידום וישתוק? כי אם אני עכשיו מאמין שיש פה איזשהו מהלך מתוקן ויש פה מישהו שהולך לפניי וסולל עבורי את הדרך ומביא אותי לתשובה שלי וזה המסלול שלי, אין לי טענה. אין לי טענה. איך אמר רבנו, מה לכם לדאוג מאחר ואני הולך לפניכם? שמחו על כוחי הגדול. קודם כל, היתר לדאוג יש לנו? יש היתר לדאוג? אין. אבל אנחנו צריכים למרות זאת לדאוג על שני דברים. קודם כל לדאוג שלא נדאג. תדאג שלא לדאוג. דבר שני, רבנו אומר, מה לכם לדאוג מחר ואני הולך לפניכם? מה צריכים לדאוג? ללכת אחרי רבנו. כי כדי שהוא הולך לפנינו, מי שם אותו לפנינו? אתה שם אותו לפניך. אם אתה הולך אחריו, אז הוא לפניך. אבל אם אתה לא הולך אחריו, אז הוא לא לפניך. נכון? אני הולך אחריו, הכוונה לעצות, לספרים. יפה, יפה. אני הולך אחריך. כמו שעם ישראל הולכים אחרי משה רבנו, הולכים אחריו, לא שואלים שאלות. עכשיו מחליטים, נוסעים. 42 מסעות. יכול להיות עכשיו חונים יום אחד, פעם חודש, פעם שנה. אתה לא יודע. כן? עכשיו, איך הגויים הסתכלו על עם ישראל? אם אני לא עושה שעה ביום, זה לא משנה לך אחר. אם אתה רוצה לעשות שעה ביום, תראה, אם אתה לא עושה שעה ביום כי אתה אומר, תשמע, רבנו אומר כך, אני אומר כך, מחלוקת אחרונים. גם לי יש דעה, זה לא הולך לך רבה. אבל אם אתה אומר, תשמע, רבנו אומר שלעשות שעה, אני מנסה, אני עושה, אני רוצה, קשה לי, יש לי זה יצר רב, בסדר, אתה הולך רב. אתה הולך הרב, רק מה, כמו שאמרנו, זה כמו שאחד יגיד לך, תשמע, אני רוצה להניח תפילין, לא הולך לי. אחד אומר, תשמע, לא צריך להניח תפילין. מה יותר בעייתי? פשוט, אתה אומר? מספיק שהוא עכשיו יפגום בקוצו של יהוד, בתורת משה,
זה השם מרחם. לעומת זאת יש אחד שלא, הוא עובר על התורה, הוא נקרא פושע ישראל. כן, אם הוא לא מניח תפילין, נקרא פושע ישראל בגופן, אבל הוא בגדר ישראל, הוא שייך לקטגוריה של עם ישראל. אז הוא הולך אחרי הצדיק, נכון, הוא לא מתנהג כשורה, כי יש לו יצר הרע וקשה להתגבר על היצר הרע, בסדר. יש לו יצר הרע, בסדר. אבל זה לא עושה אותך, לא הולך אחריו. יתרה מזאת, כשרבנו בא ואומר לך, מה לכם לדאוג מאחר ואני הולך לפניכם? למי רבנו התכוון? לאחד שמקיים את העצות של רבנו פיקס, הכל גלט? מה נשמע לכם? אין מה לדאוג. יפה, אין מה לדאוג. מה יש לי לדאוג? אתה שואל אותי מה אתכם לדאוג? אני באמת לא דואג. הוא אומר לך, אני באמת לא דואג. אתה באמת חושב שהוא נסמך על רבנו אחד כזה? הוא נשען על רבנו? למה לא? אם הוא הולך לפי העצות שלו. כן, אבל מה אני מתכוון? הוא סומך עליו, שמה שנעשה איתו. הוא רואה הכל בסדר. בעצם על מה הוא סומך באמת לאמיתה? על ההצלחות שלו. הוא לא סומך על רבנו. כתוב שבטך הוא... מתי אתה כן סומך על רבנו? מתי? שאתה עומד בניסיונות? שאתה עומד בניסיונות? בואו, יש פה איזושהי נקודה קצת עמוקה שצריכים להתבונן עליה. כתוב שבטך ומשענתך הם הינחמוני. העניין של רבנו זה לנחם אותנו. מה זה נחמה? יש מאמר של המהר"ל מפראג, הזכרנו אותו כמה פעמים. הוא מסביר שנחמה זה לא לפתור את הבעיה. זה לא נקרא נחמה. נחמה זה לתת לי פתרון לבעיה, ועדיין לא הגעתי לפתרון. למשל, השם ישמור, אדם עכשיו התברר לו שהוא חולה במחלה סופנית וימיו ספורים. באיזה מצב הוא נמצא? כן, הבן אדם בדיכאון, לא יודע מה לעשות עם עצמו. כן, הוא רואה את מהלך... הוא רואה את מלאך המוות מתקרב אליו, מצעדי ענך, נכון? בא מישהו ומספר לו שיש איזה רופא שריפא כמוהו וגרוי ממנו בהרבה, ובטוח שיש לו רפואה בשבילו. מה הוא נתן לו? תקווה. זה נקרא שהוא נתן לו נחמה. ככה אומר המהר"ל. אדם, אני יודע מה, יושב וקיבל עכשיו מאסר עולם. שבע בצוהר, כבר הוא מסכן, רואה את כל החיים שלו, נרסו. מרוב דיכאון הוא כבר חושב להתאבד. כן? התקשר אליו, אבא שלו מספר לו שהוא סידר לו עורך דין, קריש, אבל משהו, חבל הזמן, בדק את התיק שלו, והוא מבטיח להוציא אותו זכאי תוך זמן קצר. מה הוא נתן לו? תקווה. אבל כל זה בתנאי, שהוא באמת מאמין לו. אם הוא חושב שסתם אבא שלו שמה שהוא רוצה להתאבד, אז הוא סתם, כן, חרטט לו סיפור, יש לי כבר עורך דין ואיזה עורך דין ואיזה נעליים. אז נתת לו תקווה? לא. יכול להיות שבאמת אבא שלו יש לו עורך דין, אבל אם הוא לא יאמין לזה, לא פתרת לו את הבעיה. אבל ברגע שהוא מאמין בזה, מבחינה נפשית הוא כבר משוחרר. כן. הבן אדם כבר משוחרר. הבן אדם כבר בגאולה שלו, מה שנקרא. עכשיו, החולה גם, מבחינה נפשית, הוא כבר מרגיש שהוא התרפא, הוא כבר ברפואה. עכשיו, הוא בעצם שניהם, הוא עדיין חולה, וזה עדיין אחרי סורג ובריח, כן? אבל יש לי נחמה. זה ההישענות שרבן מדבר עליה. למרות שכל מה שעובר עליך, אל תתבלבל מכלום. תדע לך, יש פה מהלך נפלא, סמוך עליי, תשען עליי, כן? אז כמו שאמרנו, אם אני עכשיו נשען על משה רבנו, אבל אני גם בודק אותו בדרך. רגע, לאן אתה הולך? מה קורה? מה זה? למה פה ימינה? למה זה ככה? זה לא, אני לא באמת נשען עליו. אני לא באמת סומך עליו. מתי אני סומך עליו? שמה שהוא עושה איתי, אני מאמין בבונה שלמה. וזה היה ניסיון של המרגלים. כל עם ישראל התבלבלו, חוץ מכלב יהושע. מה הוא אומר, משה? תראה מה הוא לוקח אותנו. וזה ירצו לוקח אותנו, תראה מה זה. כל הארץ הוא... תראה מה זה, ארץ אוכלת יושביה, וכל העם אנשים באו אנשים מידו, תראה מה הולך פה. כלב יושב לכם באמונה תמימה, מה? זה מה שאתה אומר, לסמוך זה בדעת, זה לא מעשים. ברור. זה לא חייב לדעת מעשים. זה יבוא לידי ביטוי, זה לא קשור למעשים. זה לא קשור למעשים, ממש לא. כמו שאמרנו, יש אחד שעושה ומצליח,
אבל באמת לאמיתה הוא לא סומך על רבנו, הוא סומך על עצמו. ואיפה זה נמדד? אתה יודע מתי זה נמדד? בניסיונות. בניסיונות. ברגע שזה מתרסק, וזה מתרסק. אם זה מתרסק ועזב את רבנו, סימן שמה, שאתה נשנת על עצמך. אם זה מתרסק וממשיך ללכת אחרי רבנו, וממשיך ללכת אחרי הדעת של הצדיק, זה ה... עכשיו, זה השבטך ומשנתך, המה ינחמוני. רבנו נקרא נחמן, משנת נחמה תמידית. יש פעולה של שמה נחמה, שאני עכשיו מנחם אותך. אחד שמנחם כל הזמן, איך נקרא שמו? נחמן. נחמן זה כמו פעולה שנמשכת, או מקצוע, כמו פוחד ופחדן. פוחד זה לא אומר שהוא פחדן. הוא פוחד, עכשיו הוא פוחד. אז הוא מנחם אותך עכשיו, זה לא אומר שהוא, שהמהות שלו זה נחמה. אחד, נחמן זה אחד שהוא המהות שלו זה נחמה, הוא כל הזמן מנחם. עכשיו, כדי לשמור את הנחמה של רבנו, כדי לקבל אותה, כדי להבין אותה בלב, בשביל זה צריכים את שני האלמנטים. שבטך ומשאלתך. מה זה שבטך? נאמר במשיח, תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר, תנפצם. מה זה כלי יוצר? כלי יוצר זה כלי חרס, לוקחים חמר, מייצרים ממנו צורה של קד, למשל, ואחר כך שמים אותו בתנור, נכון? לפני ששמנו אותו בתנור, זה נקרא כלי יוצר. אחרי ששמנו אותו בתנור, זה כבר נקרא כלי חרס. מה ההבדל ביניהם? שיש הבדל שאם זה כלי יוצר נשבר, יש לו תקנה. אני לוקח עוד מים, מגבל בהם, עושה מזה שוב עיסה, יוצא מזה שוב חמר, וזה לא הלך לאיבוד. לעומת זאת, כלי חרס, אם נשבר, אין לו תקנה. אז הוא אומר, תרועם בשבט ברזל. מה זה תרועם? תזעזע אותם, תרער. אמא, עם שבט ברזל. מה זה שבט ברזל? אומר רש"י, זו אחרת. או ניקח לא מברזל. ככלי יוצר תנפצם. תנפץ אותם, אבל אמור חזק ככלי יוצר ולא ככלי חרס, שיש לזה תקנה. ואז זה השבטך. מה זה משענתך? אם יש שבטך, אז יש משענתך. אז יש משענת אמיתית. כמו שאמרנו, תאר לעצמך שהחולה לא יודע שהוא חולה. או אותו אחד שקיבל מאסר עולם, הוא לא יודע שתופרים לו תיק. ועכשיו הוא מסתובב חופשי. החולה הזה יחפש רופא? האותו אדם מסובך יחפש עורך דין? לא. למה? אבל תשמע, בוא תשמע, יש לי בשבילך רופא, חבל על הזמן. מה אני צריך רופא? גם אם הוא יבוא לרופא, הוא בכלל מבין למה הוא בא לרופא? הוא לא מבין מה הוא. שואל את הרופא, שלום, שלום. למה באת? לא יודע, אמרו לי לבוא, באתי. כל אחד ובאו, גם אני באתי. ואתה נוסע לאום, גם אני נוסע, כאן, למה? אמרו לי לבוא, באתי, נחמד. עם החבר'ה באנו. הוא ייתן לו רצפט, הוא ייקח אותו? אם הוא מנומס, הוא ייקח אותו. אבל מה הוא יעשה איתו? בפח הכי קרוב שימצא, יזרוק אותו לפח. או מקסימום ישמור אותו כסגולה, אני יודע מה, מזכרת. הנה, הייתי אצל הרופא. ייקח את התרופות, תשתמש בהן, מה פתאום? מה לא? הוא לא צריך את זה. הוא לא צריך את זה באמת. כנ"ל, לספר לו שיש לו ההוא שעומד להסתבך, עוד כמה ימים עומדים, הוא בכלל לא יודע שעומד להסתבך. לפני שהוא הסתבך, הוא לא צריך עורך דין, הוא לא מרגיש שהוא צריך עורך דין. אבל ההוא, החולה או זה שהסתבך, אתה מספר לו עכשיו, הוא הלך לבדיקות, גילו לו שמשמעו מחלה, והוא תוך, אמרו לו, איך אומרים, הרופאים נתנו לו, היום הרופאים מחלקים חיים, אתם יודעים? שלוש, כן, שנתן חודש, חודשיים. הוא שואל את הרופא, דוקטור, כמה נשאר לי לחיות? הוא אומר לו, 10, אומר לו, מה 10? שנים, חודשים, ימים. 9, 8. כן, תבין. אחד בא לרופא, אומר לרופא, תשמע שיש שתי בשורות, אחת רעה והשנייה עוד יותר רעה. אומר, מה אתה אומר? בוא נתחיל עם הרעה קודם. אומר, הבשורה הרעה שגילינו לך שמשמעו מחלה, ואתה תוך שבועיים... זהו. מה אתה אומר? שמשמעו. ומה הרי יותר גרוע? הוא אומר לו, שבועיים אני כבר מחפש אחריך. אתה מבין? אז הוא מחלק חיים, אומר לו, תשמע, מקסימום שנתיים. טוב, שומע כזה דבר, בן אדם.
קודם כל, כל המצב שלו התערער, נכון? הנפשי, הכל, הוא כבר לא... לפני כן היה הולך לעבודה, טייל, עניינים, כבר תכנן טיול לחוץ לארץ, וכל הוא מרגיש, פתאום הבן אדם נהיה שבר כלי. הוא נהיה שבר כלי, נכון? אבל עכשיו הוא יבוא לרופא, ועכשיו הוא יקבל תרופות. אז אתה שואל את הרופא, למה אתה אכזר כזה? למה סיפרת לו שהוא חולה? תראה איך הבן אדם מסכן נראה. הוא מטיפש, אם אני לא אספר לו, הוא לעולם לא יתרפא. אני אעשה איתו חסד. אז תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם, זו הכנה בכלל לקבל את הנחמה. אז יש פה את עניין של השבטך, אין מה לעשות, אין דרך אחרת. אני חייב מצד אחד המשיח, כדי לקבל את, את המשענת, כדי שתישען עליי באמת, אני חייב מצד אחד להראות לך באיזה מצב קשה שאתה נמצא. אבל שבטך בפני עצמו, זה בעייתי. כן? ואדם מקבל מכות, אבל הוא לא נשען באמת, הוא לא מאמין ברבנו, אז הוא נכנס לייאוש. לעומת זאת, משענתך לבד, זה לא משענתך, זה בדיחה, על מה אתה נשען? אתה באמת נשען על רבנו? אתה באמת, כמו שאמרנו. רבנו מדבר על אחד שרוצה לעבוד השם ולא מצליח, רוצה לקום חצות הלילה, קם חצות היום. רוצה לשמור את הברית ומסכן נופל. רוצה להתפל בכוונה ולא מצליח, או בא להתבודד, עומד כמו איזה מטומטם, לא מספר נמלים כל השעה. הוא מוצא את עצמו שהוא כבר ספר את כל הנמלים שלו. הוא לא, לא מבין מה קורה. הוא עובר עליו, עובר על הבן אדם. והוא ממשיך. וזה נקרא, כשנשמע בזיינו אדם ואשתו. הוא ממשיך למרות זאת, הוא ממשיך עוד פעם ועוד פעם, והוא לא מתבלבל. לא מתבלבל מהמציאות. אני ממשיך לעשות את שלי. שנים. זה נקרא משענת שנבנית מרוב ימים. זה איש משענתו בידו מרוב ימים. עכשיו תלוי כמה נשענת. יש אחד שנשען על רבנו 20%, הוא מקבל כנגד זה 20% משענת. איך אומר רבי נתן? כפי סמיכתו שסומך על הצדיק, כך הצדיק סומכו. זה לא הביא לכתב מה? זה לא הביא לכתב לכתב יישוב זה זה שזה, זה שבעצם עולה... הוא לא משתמש בשולחן אורך, דיברנו על זה כבר הרבה פעמים. בוקר טוב לכולם. בר רבנו ואומר לך, קודם כל תשמור על שולחן ערוך, על סעיף קטן. רבנו מצד אחד גם זה מזהיר אותך. מצד שני, מזהיר אותך, כן. מצד שני, תיקח בחשבון, שיעבור עליך. אם אתה באמת רוצה להיכנס בעבודת השם, יעבור עליך. אחרי רבנו אמר, שאדם נכנס בעבודת השם, אז היה דרך שמראים לו התרחקות, ובאמת הוא כולו התקרבות. למה? כי אתה רוצה להמליך אותי? אומר השם, בסדר, אני אלמד לך להמליך אותי, אני אקרא לך לארמון, אני יודע שיוציא אותך מהארמון. עכשיו אם נכנסת לארמון בשמחה ויצאת בבאס ותרקת את הדלת, סליחה, אתה לא ממליך אותי, אני ממליך את עצמך. זה הכל עבודת הישות, הגאווה, הצלחות, זה לא מבטיח כלום. מתי שתיכנס עם אותו חיוך ותצא עם אותו חיוך, אני יודע שאתה באמת. עכשיו אתה ממלכת אותי. אתה מבין את הרעיון? אותו דבר פה. זה לא אומר כתב אשור, אתה לא מוציא את עצמך. עד שלא יוציאו אותך, אל תצא. אתה מבין? אבל אם הוציאו אותך, תקבל את זה בשמחה. אתה צריך לעשות את שלך, לעשות כמיטב יכולתך, להחזיק מעמד, לא חס ושלום, לתת את הצערה. טוב, יאללה, בסדר, יאללה, בוא נצא. מה אתה אומר? אולי תציא אותי? הוא אומר לשומרים, אפשר לה? אולי אתה יכול לצא אותי? טעם. ואדם מטומטם, ברור שאנחנו לא מדברים ב... אנחנו מדברים באחד שרוצה לעבור את השם, רוצה לשמור את הברית, רוצה להתחזיק, אבל עובר עליו, עכשיו, הניפוצים האלו בעצם בונים אותו, עושים אותו כלי לקבל את האור של הנחמה הזאת. ולפני כן בכלל לא היה כלי. לכן את הכלי הקודם צריך לשבור אותו, לנפץ אותו, כן? וליצור כלי חדש, עכשיו אתה כלי ראוי. לכן זה המשל של הכלי יוצר. אני בעצם ניפצתי את הקד, ואני עכשיו עושה קד חדש, והקד הקודם לא היה ראוי, עכשיו, עכשיו אתה כלי ראוי. עכשיו אתה ראוי לקבל את האור הזה. כמו שאמרנו, זה המשענת, וזה מה שרבנו כבר מדבר איתנו פה, בתורה הזו, בתורה ו', כן? בכל ה...
כל העניין הזה של השאלה, קדושת שבת, שמסביר לנו כאן, שקדושת שבת, אנחנו לא נספיק את זה, היום נדבר על זה, אבל... לא, פעם בבלי נדבר. זה בעצם, זו אותה קדושה שבה לא מגיע שום פגם. כי גם כשיהודי חס ושלום עובר עבירה, והעבירות הכי חמורות, יש קדושה מסוימת אצלו שלא נפגמת. הקדושה הזאת נקראת קדושת שבת. כי יש מושג, כידוע, של ימים טובים, ראשי חודשים. מי יוצר את הקדושה שלהם? שבת. עם ישראל, אנחנו. כידוע, כשהיו מקדשים את החודש על פי הראיית הלבנה, היו מגיעים עדים לבדין הגדול בירושלים, ואז היו שואלים אותם, וזה בקיצור, הם הגיעו ממסכן שבאמת העדים האלו חוקרים אותם, וזה באמת נכון, ראו את הלבנה, התברר שהיום היה באמת מולד, והיום במכינה מציאות עכשיו ראש חודש. עדיין זה לא ראש חודש, עד שהבדין לא יאמר מקודש מקודש. עכשיו, כדי שלא יהיה מצב של תקלה. מה קורה? הרי אם היום ראש חודש, אז יש לנו עכשיו סתם דוגמה. פסח. פסח זה שבועיים, אבל יש שבועות, יש שישה ימים. ראש השנה, ראש השנה זה אותו יום, בו ביום. רוצים להודיע עכשיו, לא רק לתושבי ארץ ישראל, גם לתושבי הגולה בבבל. כן. צריכים להודיע להם עכשיו, כן. אז כאן המשנה מספרת איך היו איזה דרכים, איך היו מפרסמים את זה שהבדין קידש, כן? עם מסעות וכל זה. בכל אופן, אבל... אבל זה לא כמו בימינו, אתה מבין? אתה מעביר מסר, אין וואטסאפ, אין סמסים, אין טלפונים. עכשיו אתה צריך להעביר עכשיו, להודיע עכשיו, ירושלים שיגיע מסר עד בבל. אז אם הם היו מגיעים לפני המנחה, אז היו מחדשים את אותו יום. אם היו מגיעים העדים אחרי המנחה, למרות שמבחינת מציאות עכשיו ראש חודש, הבדין לא היו מחדשים את אותו יום, מחכים למחרת, מחדשים את יום למחרת. שלא הייתה קלה. ואז ראש השנה נדחה ביום, יום כיפור ידחה ביום, סוכות ידחה ביום, פסח ידחה ביום, שבועות ידחה ביום. הכל מקבל, ואנחנו לא חוששים לזה. תגיד, אבל ראש חודש היום. זה לא ראש חודש. כי קדושת הראשי חודשים, אנחנו מייצרים את הקדושה. אז קדושת הימים טובים, אנחנו מייצרים. לכן אנחנו אומרים בתפילה, מקדש ישראל וראשי חודשים. מקדש ישראל והזמנים. מקדש ישראל ויום הזיכרון. מקדש ישראל ויום הכיפורים, נכון? מה אנחנו לומדים מזה? יש קדושה שתלויה בנו. שאנחנו יכולים להזיז אותה קדימה או אחורה, מה שנקרא. יש קדושת שבת. מה זה קדושת שבת? זה קדושה קבועה ועומדת בששת ימי בראשית. אי אפשר להזיז אותה. שבת אתה לא יכול להזיז אותה קדימה אחורה. כן? אין דבר כזה. בוא נזיז את השבת יום אחד. למה? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו קידש את השבת. והקדושה הזאת היא שורשה מהשבת שקדמה לעולם. הרי לפני הבריאה, הבריאה התחילה במוצאי שבת בעצם. נקרא לזה כך. יום ראשון בלילה, ליל ראשון, זה מוצא שבת. בערב ובוקר יום אחד. שם התחילה בריאה. אבל הרצון לברוא את העולם, הרצון להטיב, הוא קדם לזה, שזה במנחה של שבת הילאה. השבת שקדמה לעולם נקראת שבת הילאה. ואז נעשה את זה לשבור רצון להטיב, ולכן כל שבת במנחה, הרצון הזה שוב מתעורר מחדש, כן? כי זה קרה באותו זמן. והקדושה הזאת היא קדושת שבת, הקדושה הזאת היא קדושה שאי אפשר לנו לגעת בה. וזה סוד הצדיק שנקרא שבת כידוע, אנטו שבת יקול היומה. זה סוד התשובה ששמע שבת, שבת את השם אלוקיך. וברש אדם יודע שיש בעצם קדושה שלא נפגמה, אז איך אומרים, תמיד יש לי מה להתחיל. אין מצב, לא משנה מה עשית, תמיד יש לך התחלה. יש איזשהו... גם בית המקדש שנחרב נשאר שריד, זה בכותל המערבי. איזושהי קדושה שלא נפגמת. שזה קדושת השבת שלנו. ולכן בעצם יש לכל עם ישראל תקווה. כי הם שייכים לקדושה עכשיו. בזמן שהיינו בזמן של שבת לפני הבריאה, באיזה מצב היינו עם השם יתברך? מאוחדים איתו באחדות אחת שלמה. כן, זאת הקדושה. שמה שהיהודי לא יעשה, יש איזושהי נקודה קדושה, שהנקודה הקדושה הזאת היא לא חוטאת. וזה המצפון. זה נקודת המצפון. וזה ההבדל בין היהודי לגוי.
לכן גוי ששבת חייב ניתה. למה הוא חייב ניתה? כי המהות של הגוי היא שייכת מהבריאה ואילך. הוא לא שייך לקדושת השבת. אם אתה עכשיו הוא רוצה להשתייך, אז אתה לא שייך לפה, אתה אין לך מה לעשות בעולם הזה, אתה חייב ניתה. עם ישראל, המהות שלהם זה שבת, אז הם יכולים לחיות. זה מתנה טובה של בבית נזר, כמו שהמדינת הנסביר לנו כאן בהמשך, בזנת השם. בלי לדעת, אולי בפעם הבאה אנחנו נלמד את הנושא הזה של קדושת השבת וכולי. אבל בכל אופן, אז המהות של השבת זה תשובה תמידית. השם מזכנו, בזנת השם. יפה. חזק וברוך. לא, חסר לנו אחד. סף, תביא את המילים. סף, תביא את המילים. מה?